אנשים, מה קורה? שוב פעם אני מיכל. היום אני רוצה לדבר איתכם על חוויית הנשף סיום שלי. אני יודעת שבקרוב או כבר עכשיו יש כל מיני נשפים, אז חשבתי אולי לדבר איתכם איך היה הנשף סיום שלי. הוא היה בעצם לפני שנתיים כמעט, גם כמעט לפני שנתיים סיימתי בית ספר, כאילו תיכון, כיתה י"ב. כן, אני בצבא, למי שלא יודע. בקיצור, אני אספר לכם איך זה באמת, לפחות איך זה באמת קרה מהצד שלי. אז בעצם הגענו, בוא נתחיל מההתחלה. רגע, דבר ראשון, יש את ההכנות לנשף, getting ready with me, שבעצם ההכנות לנשף, אפשר להגיד שזה הדבר, זה החלק הכי יקר מכל הסיפור, אפילו יותר מהנשף עצמו. אז אני זוכרת שכל הבנות כל כך התלהבו, כל הזמן דיברנו על זה בקבוצה בפייסבוק של כל השכבה, והיו כאלה שארגנו את הנשף, שהם היו החבורה המקובלת יותר, אפשר להגיד. אני הייתי פשוט מאלה שטוב, בוא נלך לנשף ונשלם ונעשה מה שצריך וזהו. אפשר להגיד שהבנים פחות משקיעים לנשף. היו בנים שכן, הם קנו לבוש מתאים וזה, אבל לרובם היה איזה פשוט בבית. הבנות לעומת זאת, כל הבנות מכינות את השמלה שלהן לפחות כמה חודשים לפני, אם לא שנה לפני. אני כמעט בדקה ה-90, איזה חודש, חודשיים לפני, אני לא זוכרת מתי, קניתי את השמלה שלי, דאגתי שהיא תהיה חמודה, שאני אוהב אותה. לא רציתי שמלה פנסי מדי, מוגזמת, וגם לא רציתי שמלה כזה זרוקה כזאת, מאפנה. רציתי משהו כזה באמצע, סולידי, חמוד, כן. משהו שאני אהבתי, זה הטעם שלי. היא גם הייתה די זולה. היו בנות שבזבזו מלא כסף על השמלות שלהן. שמלה שעולה 800 שקל לעומת השמלה שלי שעלתה 100 שקל. אני לא אומרת וואו, אני מושלמת, קניתי שמלה בזול, אבל קניתי אותה מ-H&M, כן, לפי דעתי איכותית, יש לי אותה עד היום, אני אוהבת לפעמים ללבוש אותה. פשוט אני לא חושבת שצריך להגזים מדי עם המחירים האלה, זה לא חתונה, זה לא בר מצווה, זה רק מסיבה של 3-4 שעות, אם לא טיפה יותר. וגם צריך לדעת שצריך לרקוד הרבה, אז צריך שמלה נוחה. וגם לגבי עקבים, קניתי עקבים שהם לא כאלה יקרים, כן, העקבים שלי לא איכותיים, למרות שעד היום הם החזיקו לי מעמד, הם גם היו מאוד זולים, בסביבות ה-100 משהו שקל, לא זוכרת. היו בנות שבזבזו כמה מאות שקלים על העקבים שלהם, 500 שקל, 300 שקל. כן, העקבים שלהם אולי החזיקו מעמד, אבל אם לומר את האמת, אני לא נועלת עקבים. זה היה רק בשביל אירוע 1, 2, 3, נראה כמה פעמים אני אשתמש בעקבים האלה. אז כן, בנות בזבזו הרבה את הכסף שלהן על נעליים, נעלי עקב, שמלות, איפור, בנות, היו הרבה בנות שהלכו למאפרות, ושיער, היו גם בנות שהלכו לעשות שיער. סך הכל, בוא נחשוב, מאפרת, אין לי מושג כמה זה יוצא, נגיד 120 שקל, ספר גם איזה 100 שקל, שמלה נגיד 500 שקל, ועקבים נגיד 300 שקל, פאף, זה יוצא בסביבות ה-1,000 שקל, לאירוע אחד של כמה שעות. זה בדיוק מה שאומרים על חתונות, אבל חתונה זה אירוע קצת יותר גדול. לא שנדבר על המחיר של האירוע עצמו. גם לנשף יש מחיר. כל שנה זה משהו אחר, כי בסך הכל כשאתם משלמים לכרטיס לנשף, לכניסה, אז זה בא עם כמה, בא בחשבון עם זה כמה דברים. בעצם אתם משלמים על השתייה, עומד להיות אלכוהול, יש נשפים שיש בהם אלכוהול, על המופע בידור שעומד להיות, כנראה, יכול להיות שיהיה לכם. זה מה שאני שילמתי עליו, כאילו הייתי חייבת, לא הייתה לי ברירה. על האולם עצמו, על השעות שאתם מזכירים את האולם, על האוכל שמביאים לכם עם האולם,
ועוד כל מיני דברים על תמונות, על מלא דברים. סך הכל, כל זה, אני לא זוכרת כמה זה יצא, נראה לי זה יצא ששילמנו או 300 שקל או 200 שקל, אני לא זוכרת בדיוק, אני יודעת שלשפים שלפניי זה עלה להם 400 שקל ואפילו 500 שקל, מחירים מטורפים שאני לא יודעת אם הייתי משלמת, כן. נשף זה חוויה ש... חוויה חד פעמית שכל אחד תמיד חולם עליה, אז נראה לי שכן הייתי משלמת על זה בסוף, כן, אני משוגעת, אני יודעת, אבל זה משהו אישי שאני כן הייתי מבזבזת עליו, אבל אני חושבת שזה מאוד מוגזר המחיר, אבל סך הכל זה מחיר מובן. מה שטיפה הרגיז אותי זה שהייתי צריכה לשלם על האלכוהול, כי אני אישית לא שותה, וזה היה מחיר מאוד כבד, גדול, במחיר... בכרטיס בעצם של הנשף. בקיצור, את ההכנות לנשף עצמן, מי שראה אותי איך אני מתארגנת, יש לזה סרטון שלם שעשיתי, אני אשים לכם קישור בקופסת המידע למטה. סרטון אחד הישנים שלי, איך אני מתארגנת לנשף הסיום שלי, זה ממש תמיד כיף לי לחזור לראות את זה. הנשף תמיד כולם מחכים לו, חושבים שזה כמו בחול, כמו בארצות הברית, שזה כזה סיפור סינדרלה והדבר הכי מושלם וקלאסי וקוקטייל וזה לא. אז הגענו, תמיד חושבים שיש בני זוג, כאילו מישהו יזמין אותך לפרום, לא. זה לא כל כך עובד ככה, אם יש לך חבר, אז את הולכת איתו לנשף. או שיש כאלה שהם ידידים, אז הם הלכו ביחד לנשף. אני וחברה שלי הסתכלנו אחת על השנייה, את באה איתי לנשף? כן, יאללה. אנחנו זוג. כי עקרון כל הקטע של הזוגות בנשף, זה לא בשביל ריקודים ולא בשביל כלום. זה רק בשביל התמונת כניסה וזהו. אז אני וחברה שלי נכנסות. נכנסנו לאולם של הנשף, היה שטיח אדום כזה, היה מאוד יפה, בלונים, נננה, מוזיקה, אורות. ואנחנו נכנסות, והצלם ישר, בואו, אני אצלם אתכן, בואו, בנות. אז אנחנו מצטלמות ביחד, גם הצטלמנו לחוד, היה מאוד נחמד, יפה. מפה, אנחנו כבר לא זוג. כאילו, כן, הייתי איתה הרבה בנשף, כי אנחנו חברות ממש טובות. אבל... זהו, זה כל הקטע, רק בשביל התמונה, כמו שאמרתי. אז אנחנו נכנסות, מנשנשות טיפה, אוכל שם, אוכל פה, לא הגזימו עם האוכל. עכשיו, יש גם את הקטע שאפשר להצטלם, היה לנו מכונת צילום כזה, אתם הולכים, מצטלמים, זה מוציא לכם כזה כרטיסים, היה מגנטים גם שמצלמים, גם מאוד נחמד, כיפי. והקטע שפחות אהבתי בנשף, אני וחברה שלי אוהבות להתפרע ולרקוד בצורה מצחיקה. אנחנו לא רוקדות יפה, אנחנו רוקדות מצחיק ואנחנו נהנות מזה ולא אכפת לנו מה אנשים חושבים. אנחנו פשוט עושות את השטויות שלנו. אז אנחנו באות ורוקדות אחת עם השנייה, כן, היינו זוג רציני, אפשר לומר. בהתחלה אף אחד לא זרם, אף אחד לא רקד, כולם היו יבשים כאלה. אוי, העקבים שלי, למזלי אני הבאתי כפכפים, למרות שגם חיכו לנו אחרי זה כפכפים, אז זה היה מאוד חכם. או שאנשים כזה, לא עכשיו, או לא מתאים, או נננה. ואז, כשהגיע האלכוהול, פתאום רחבת הריקודים, השתגע, לא מהעולם הזה. אני וחברה שלי, לא שתינו. אנחנו רוקדות, נהנות, לא צריכות אלכוהול כדי ליהנות, ואנשים שתו, ושתו, ושתו. ואנחנו כזה, טוב, בוא נלך לשתות לנו איזה מיץ פטל, או... ואז חברה שלי ואני רצינו לנסות בעצם בפעם הראשונה טיפה אלכוהול, זה היה ממש טיפה, זה היה כוס קטנטנה, אז... לקחנו את הכוס הקטנטנה עם האלכוהול יחד עם עוד איזה שתייה, נראה לי זה היה וודקה רדבול, לא יודעת איך זה היה, לא זוכרת. זו הייתה כוס ממש קטנה, הרוב היה שם קרח, לא אהבתי את הטעם של זה, אני לא אוהבת אלכוהול, ממש לא אהבתי את הטעם של האלכוהול, אני גם חושבת שאלכוהול זה דבר מאוד מסוכן, אני אישית גם לא כל כך בעד זה, אני נגד זה אפשר לומר. ופשוט אחרי ששתיתי את זה פעם ראשונה בחיים שלי, גיל 18, טעמתי לגימת אלכוהול. טוב, זה לא היה לגימה, אבל
טעמתי, אפשר לומר. לא אהבתי, הפסקתי, חזרתי למיץ פטל שלי, ו... הרגשתי, יכול להיות שזה היה פסיכולוגי, אבל הרגשתי טיפה משוחררת, למרות שהייתי משוחררת גם לפני. אז אולי ממיכל המשוחררת הפכתי להיות מיכל העוד יותר משוחררת, אבל הייתי מאוד פיקחית, הייתי בפוקוס, שום דבר לא השתנה, הייתי אותו דבר. לעומת זאת, החברים שלי, השכבה שלי שתתה ברמות מטורפות. אני פשוט מסתכלת על כולם והם שותים ושותים ושותים, ולמה? כי כל השתייה הייתה בחינם, כי אנחנו שילמנו על זה בכרטיס כניסה לנשף. אנשים, בסופו של דבר השעה הייתה חצות, אחת, שתיים נראה לי אפילו, ככה לקראת אמצע סוף הנשף כולם מקיים, זה פשוט היה עצוב. אני הרגשתי בייביסיטר, זה הרס לי קצת את הנשף. אנשים פשוט הקיעו שם ברמות, עוד שנייה התעלפו, לא היו בהכרה, כאילו זה היה מטורף. אני לא אהבתי לראות את זה, אני הייתי צריכה לטפל בהם, להחזיק אותם, לתת להם לשתות מים, קפה, זה לא היה נעים. חלק שכן אהבתי בנשף, אם נשכח רגע את הקטע של האלכוהול שתמיד לא טוב, אל תשתו חברים, אל תשתו, ואם כבר אתם שותים אז תעשו את זה בצורה חכמה כמוני, לגימה, ויותר בחיים לא לגעת בזה, סתם לא. אם אתם אוהבים לשתות אלכוהול אז תמיד תדעו לקחת במינון מאוד קטן, לא במכה ולא יותר מדי. אני אישית עד היום, אם אני יוצאת עם חברים שלי, אני שותה קולה והם אומרים לי, לא מיכל תשתי כמונו, תשתי אלכוהול, תשתי קוקטייל, תשתי זה, ואני כזה, לא, זה לא יעבוד עליי, אני לא אשתה את זה, לא. אני מסתפקת בקולה שלי, ואז הם מסתפקים בסוף הערב בכאב ראש שלהם, כן. אז כי זה עושה, זה כואב אחרי זה, מי שלא יודע, הנגאובר, כן, ככה קוראים לזה. בקיצור, מה שכן אהבתי בנשף, הביאו לנו מופע סטנדאפ ממש מצחיק, שבאמת היה ממש מענה, וגם עשו לנו סוג של טקס אוסקר עם כל מיני מועמדים, אני לא יודעת, כנראה המארגנים של הנשף עשו את זה, התלמידים. הקטע הוא שזה היה טיפה מכור, כי לקחו את כל האנשים המוכרים, המקובלים מהשכבה, וחזרו אפילו על שמות, וזה היה טיפה מכור, אבל בסדר, זה היה גם נחמד, הטקס אוסקר, איך זה היה, המצחיק של השכבה, או היה הדוגמנית של השכבה, או היה כל מיני, היה פשוט כאילו קטגוריות ממש מצחיקות, וגם זה היה נחמד. זהו כעיקרון, רוב הנשף מסתכם בריקודים, כן, מסיבה, זהו, ובתמונות, הרבה תמונות. בדיעבד, אם הייתי משנה משהו, לא. אני חושבת שהנשף הזה היה מושלם כמו שרציתי, לא עד הסוף, אבל אני חושבת שיצאתי בסדר גמור לעומת אחרים. פשוט אני מרוצה מעצמי, מרוצה מהנשף, למרות שזה לא היה וואו, אבל זה עליים, אהבתי, וזה פעם אחרונה שכולם ביחד. ומשהו כמו 3 ימים אחרי הנשף התגייסתי לצבא, שזה מטורף. כן, זה חוויה סוג של, אחרי שזה נגמר, וזה נגמר ממש בלילה, אז כולם כזה, וואי, היה כיף, ותוך כדי שהם מקיים גם, כן? ואני כזה, היה כיף, אבל אתם מקיים. ואז כולם מתחילים להבין שזהו, זה הסוף, אנחנו כבר לא נהיה ביחד. אבל כן, פעם אחרונה של כולם להיות ביחד, זה מרגש. אבל באותו רגע אתם לא חושבים על עד כמה זה מרגש, אתם חושבים על סיימתי תיכון, סיימתי 12 שנות לימוד, סיימתי בית ספר, סיימנו בגרויות, סיימנו הכל, על זה אתם חושבים, על שסיימנו, שאין יותר. וזהו, ואז אתם חושבים על צבא, ועל יותר לא לראות את כולם, ועל להתחיל את החיים,
זהו, אני מתחילה לחפור. אז זה בעצם חוויית הנשף שלי. אני, וואו, איזה כיף יצא לי עכשיו. אני מקווה שתהיה לכם, למי שיש נשף, את החוויה הכי כיפית בחיים שלכם. תהיו זהירים, תשמרו על עצמכם, באותה מידה גם תהנו, כמו שאתם יודעים, ליהנות. ואני מקווה שיהיה לכם יום נפלא.